טרשת נפוצה היא מחלה אוטואימונית שבה פוגעת מערכת החיסון בתאי העצב. מדובר במחלה כרונית של מערכת העצבים המרכזית. הפגיעה יכולה להתרחש במוח ובעמוד השדרה. מה הם מאפייני המחלה? מה הם הגורמים לה? בסרטון הבא. טרשת נפוצה היא מחלה חשובה, היות והיא המחלה הנוירולוגית השכיחה ביותר במבוגרים צעירים. כשאנחנו אומרים מבוגרים צעירים, הכוונה ההופעה של המחלה בדרך כלל בין גיל 20 ל-40, למרות שיש לנו במעקב גם ילדים וגם אנשים שחלו במחלה בגיל יותר מבוגר. השם של המחלה קצת מטעה, טרשת בא מהמילה דלקת, אבל נפוצה זה לא בדיוק נפוצה, המחלה היא לא נדירה, אבל השם היותר מתאים היה צריך להיות טרשת נפיצה. נפיצה מהבחינה שאזורים של דלקת הופצו לאזורים שונים במוח ובחוט השדרה. המחלה שכיחה יותר בנשים מאשר בגברים, בערך פי 3 יותר בנשים מאשר בגברים. מה שאומר שבנוסף לגורמים גנטיים וסביבתיים, ישנם גם מרכיבים הורמונליים. מרכיבים ההורמונליים באים לידי ביטוי גם בזה שהשכיחות של המחלה יותר בנשים, אבל גם באספקטים שונים שמתרחשים בהיריון, הריון מגן מבחינה מסוימת מפני המחלה, או מפחית את פעילות המחלה וכו'. המחלה נגרמת כתוצאה משיבוש של מערכת החיסונית. שיבוש, הכוונה שהמערכת החיסונית שאמורה הייתה לשמור על הגוף מפני חיידקים ווירוסים, תוקפת בטעות את המיילין, אותו חומר בידוד במערכת העצבים המרכזית, במוח ובחוט השדרה. מה קורה כתוצאה מהפגיעה הזאת במיילין? כמו שבבית יש לנו כבלים חשמליים וכשנפגע הבידוד יש קצר, גם בטרשת נפוצה, כשנפגע המיילין, אותו חומר בידוד, ישנם סימפטומים שנובעים מבעיה בהולכה של הסיגנלים החשמליים במוח ובחוט השדרה. המחלה היא מחלה ששייכת כאמור לקבוצות המחלות האוטואימוניות, ואחד הדברים החשובים לסיכום הוא שיש לנו פריצות דרך מאוד חשובות באבחון המחלה, שמאפשרות אבחון מוקדם ובהמשך לזה טיפול מוקדם.